היה מאוד רצינית. אוקיי. אייל ולדמן, מלנוקס, תודה לך שבאת אליי. תודה לכם. ומי שהיה בצוות המצומצם שגיבש את מתווה הנשיא הוא הפרופסור ידידיה שטרן שמצטרף לנו עכשיו. ערב טוב לך, פרופסור שטרן. ערב טוב, גדעון. אתה היית שותף בניסוח מתווה שהיה חלק מהבסיס ששימש את הרצוג בניסוח הפשרה שלו, אבל אתמול עוד לפני שהוא מציג אותו, כבר יש מי שדואגים בממשלה להבהיר לו שאין על מה לדבר. שמענו את מירי רגב וסמוטריץ' ואלי כהן. התאכזבת מהדברים, מהתגובות האלה של חברי הקואליציה? ברור שהתאכזבתי. המתווה הזה הוא תולדה של הרבה מאמצים ומחשבות של אנשים טובים שגייסו את עצמם לצף 8 כדי לפתור את הקושי הגדול שעם ישראל עומד מולו. האכזבה נבע מכך שהתגובה הייתה לדעתי די אוטומטית. יחד עם זאת אני יכול להבין אותה משום שהיא בוודאי לא עומדת בציפיות של הקואליציה אם היא מתכוונת להשתמש בכוח שבידה באופן ברוטלי. לעומת זאת, הצעה שהיא שמה נשיא על השולחן היא הצעה שיכולה להיות עגולה יותר, מתאימה יותר לכולם, וניתן לעבוד עליה. הנשיא בעצמו אמר, וההצעה כותבת זאת במפורש, שהיא בסיס לדיון, וניתן לחשוב כיצד אפשר וראוי לעצב אותה בצורה שאולי כן תוכל לעבוד את העבודה החשובה שהיא מנסה לבצע. אבל גם את הבסיס הזה, אתה רואה, מבטלים בהינף יד, כאילו אין על מה לדבר. ואני שואל אותך, פרופסור, בתור מי שהיה שם בסוד העניינים, האם יש לכם לנשיא פלן בי? כלומר, מה תוכנית העבודה למחר בבוקר? מה עושים כשאנחנו רואים שכרגע בקואליציה? אני לא רוצה לדבר בשם הנשיא. המתווה הוא של הנשיא, הוא לא שלי. אני חייב לומר שאני הקמתי צוות של 10 פרופסורים, מתוכם 5 דקנים של פקולטה למשפטים. מתווה הנשיא מבוסס חלקית על המסמך שלנו, אבל בשינויים מסוימים. להחתי, יש אפשרות להחזיר את העניין בפשרה מקצועית מתאימה, אם נחזור להצעה המקורית שהצוות שלי הציע, ואפשר שכך נעשה בתחילת השבוע הקרוב. כי אם אני מסתכל על המתווה שמציג הנשיא אתמול, אז אפשר להבין את הביקורת בקואליציה, בכלל בימין, שהוא די לקח צד, וברוב הנושאים הלך ליותר לכיוון של בית המשפט העליון, יותר לעמדות של האופוזיציה, הוא מאוד התרחק מההצעה המקורית של יריב לוין ושמחה רוטמן. גם אתה רואה את זה, אני מניח את הפער הזה. כן, אני לא רוצה לשפוט את ההצעה. מדובר בהצעה שהציע הנשיא, תולדה של שיחה של כמה גופים מחקריים, וזה מה שיצא על פי החלטת הנשיא מהעצות השונות שקיבל. אני אומר, ניתן לחשוב על שינויים, הנשיא עצמו ממליץ לחשוב על שינויים. אז כשאתה אומר אבל שאפשר לחשוב על שינויים, אתה יודע, אחד הדברים שככה היו הכי חשובים ליריב לוין, לשמחה רוטמן, זה כל מה שקשור לרוב של הקואליציה בוועדה לבחירת שופטים. זה משהו כן. שאתה היית מוכן לקבל אותו? לא, אני חושב אותו. שצריכים לדבוק בעקרונות שהוסכמו עבר על ידי שמחה רוטמן ואחרים בשיחות עם הקבוצה שלנו. Mm-hmm. העקרונות הם אלו, מצד אחד לא יהיה לשופטים את כוח הווטו בוועדה כפי שקיים היום, ומצד שני גם הקואליציה לא תוכל למנות לבדה רק בקולות הקואליציה שופטים בישראל, כי זה פוליטיזציה. כלומר, אלו דברים ששמחה רוטמן ויריב לוין בשיחות סגורות הסכימו עליהם לוותר על הרוב? אלו דברים ששמחה רוטמן הסכים לגביהם, ולגבי יריב לוין אני קצת יותר זהיר כי לא שמעתי את זה מפורשות, אבל נדמה לי, וזה מה שחשוב, שניתן להציע הצעה יותר נוחה לקואליציה שתשמור על שני הדברים שאמרתי שהם מבחינתי בבחינת קו אדום. וכשאתה מדבר עם הנשיא, אפילו היום אתה אומר לנו שדיברת איתו, אתה מבין שהוא מוכן לתקן, לנסח מחדש את המתווה שהציג באמת בתשובה לביקורת שאנחנו שומעים ביממה האחרונה? הוא מוכן? כן, ואני שוב אומר, הנשיא גם במתווה עצמו כתב שהוא מוכן לשקול שינויים, זה בסך הכל בסיס, זה לא הדבר הסופי. פרופסור ידידיה שטרן, אנחנו מאוד מודים לך על השיחה הזאת. תודה לכם, ערב טוב. ומה שעוד קורה ביממה האחרונה הוא מתקפה של שר האוצר סמוטריץ' נגד נגיד בנק ישראל על רקע הביקורת ש...